אנחנו נפתח כרגיל בתוכנית אומנותית. אני מבקש מכולם לכבות טלפונים סלולריים. נגן הצ'לו מיכאל אסף והפסנתרן אריק הלוי יבצעו את הפרק הראשון מתוך הסונטה במי מינור מאת יוהנס ברמס. בבקשה. Thank you.
תודה רבה. נאפשר לקהל להיכנס. למי שלא מכיר, שמי אבישי דקל ואני יושב ראש הרשות לקהילה ונוער, שבמסגרתה אנחנו עורכים את האירועים האלה של מדוע. תרשו לי כמה התראות על האירועים הקרובים. ב-18/5, שבוע הבא, באותו מקום, באותה שעה, במסגרת הסדרה שומו שמיים, הרצאה של פרופסור דינה פריאלניק מאוניברסיטת תל אביב על כוכבי שביט, חלון אל ראשית מערכת השמש. במסגרת מדוע, בעוד שבועיים, ב-25 למאי, ציונות והביולוגיה של היהודים, פרופסור רפאל פלק מהמכון למדעי החיים והתוכנית להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים באוניברסיטה העברית. אני רוצה להפנות תשומת לבכם לפוסטר קטן שקיבלתם היום. נוספה פה הרצאה שלא הופיעה בתוכנית המקורית של מדוע. ב-22 ביוני, חריג הרצאה באנגלית, על ידי פיזיקאי, קוסמולוג ובת זוגו, שהיא עוסקת בענייני תרבות והיסטוריה, The View from the Center of the Universe. הם כתבו ספר פופולרי שעוסק גם במדע, גם בתרבות, גם קצת במיסטיקה, והם נותנים הרצאה יפהפייה בנושא הזה, אבל היא תהיה באנגלית לצערי, והיא לא תהיה באולם הזה, היא תהיה באולם הסמוך, אולם פלדמן, ב-22 ביוני. כל השאר לפי התוכנית המקורית שלנו. ונעבור לאירוע של היום. לכבוד הוא לנו לארח את פרופסור אבי ויגדרזון מהמכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון. אבי הוא בוגר הטכניון במדעי המחשב, את הדוקטורט עשה גם כן בפרינסטון, באוניברסיטה של פרינסטון. בילה קצת בארצות הברית, היה ב-IBM בסן חוזה, וחזר לאוניברסיטה העברית, ובשך כמה שנים היה פרופסור במחלקה למדעי המחשב באוניברסיטה העברית, ועכשיו הוא כאמור במכון לימודים מתקדמים בפרינסטון, אחד המכונים החשובים והטובים בעולם, בכלל באקדמיה ובוודאי בתחום מדעי הטבע ובפרט מתמטיקה ומדעי המחשב. אבי גם בילה חלק מזמנו בברקלי בביקורים שונים. ב-1994 הוא זכה בפרס אולי היוקרתי ביותר בתחום התיאוריה של מדעי המחשב, פרס נבן לינה, קרוב במידה מסוימת לפרסים כמו פרס נובל, שאין פרס נובל כידוע לכם במתמטיקה, אז יש את למשל את הפרס הזה שהוא די קרוב אליו, או דומה לו. והיום הוא יספר לנו על קריפטוגרפיה, נושא ההצפנה. הנושא אולי מוכר לרבים מכם, והצטבר בתום ההרצאה שהוא מוכר הרבה יותר מה שאתם חושבים. עכשיו, אני חושב שלתת הרצאה פופולרית במתמטיקה זה יותר קשה מאשר להיות מתמטיקאי, פשוט כי אני מכיר הרבה מתמטיקאים שנותנים הרצאות, אבל מעט מאוד מהם נותנים הרצאות טובות, פופולריות, והאתגר הוא לא טריוויאלי, אז אני רוצה לראות איך אבי יעמוד בו, ואנחנו כולנו נראה את זה. אז אבי, בבקשה. אולי נוריד, יפה. טוב, כולם שומעים אותי ולא חזק מדי. אני שמח להיות פה. אני אנסה לעמוד באתגר שאבישי הציב לי. אני רק תיקון טעות אחת לאבישי שאמר שהייתי כמה שנים באוניברסיטה העברית, 15. אז 15. זה, זה, זה כמה. כן, אבל כן, יש רבים שהיו כאן הרבה יותר.
בכל אופן, אני רוצה לספר לכם על קריפטוגרפיה, תורת ההצפנה. והתחום הזה, כמו שאבישי אמר, הוא תחום מתמטי, ההתעסקות בו היומיומית היא בהגדרות מדויקות והוכחת משפטים מתמטיים עם הוכחות פורמליות, אבל כמובן זה לא מה שאני אעשה היום. אני אנסה לתת לכם את הרעיונות שמאחורי התחום הזה. זה תחום, כמו שאתם בטח יודעים, נמצא מסביבכם כל הזמן, והרבה דברים שאתם עושים, בעיקר עם מחשבים, קשורים אליו, אז ננסה לתת, להעיר קצת את הרעיונות ואת ההנחות שמאחוריו. אפשר היה לתת הרבה שמות להרצאה הזו, ונתתי בעבר שמות כמו נפלאות המעטפה הדיגיטלית, שתראו אותה כאן הרבה. מה שחשוב זה להדגיש שהקריפטוגרפיה של היום, הקריפטוגרפיה שנדבר עליה, מבוססת על מורכבות של חישוב, ולכן התחום בתוך תיאוריה של מדעי המחשב, והתיאוריה הזו היא מה שעומדת מאחורי ההצלחה והשימוש האוניברסלי כמעט במסחר באינטרנט, ובכלל בשימוש בטוח באינטרנט. התוכנית שלי לשעה הקרובה היא גדולה, זה בערך ננסה לעבור על מה שעוברים בקורס סמסטריאלי בקריפטוגרפיה, אבל נעשה את זה באמת מהר, וכמובן שכדי לעשות זה בשעה אני אצטרך לרמות הרבה ולעגל קצוות ופינות וכן הלאה, אבל אני אנסה שוב לתת את הרעיונות המרכזיים מאחורי התחום המאוד מאוד חשוב ויפה הזה. אז זה התוכן, נדבר מילה על מה קרה באלפי שנים לפני שהרעיון הזה של שימוש בקושי חישובי נכנס לתחום, ואז נדבר על מה אנחנו רוצים לעשות בתחום, איזה מטרות יש לנו, מה אנחנו מניחים לצורך השגת המטרות האלה, וזה ממש חלק מאוד חשוב, ואני מקווה שלפחות אותו אני אצליח להעביר. ואז אנחנו נתחיל לראות את המימוש של הרעיונות האלה בבניית מה שאני אקרא המעטפה הדיגיטלית, ואז איך משתמשים בה לפתרון כל מיני בעיות קריפטוגרפיות מסוגים שונים, וחלק מהדברים החשובים, אני אזכיר הרבה יותר, יהיה הרעיון של הוכחות אפס מידע, שאני אסביר ואפילו אדגים אותם, תקשורת פרטית, חישוב באפלה ועוד כהנה וכהנה, אז כדי לעמוד בתוכנית הזו, נתחיל. אז אפשר טיפה להוריד את האור? אני חושב שזה יהיה יותר, לפחות לי, אני אראה יותר טוב. זהו, יופי. תודה. ואנשים יוכלו לנום יותר בשקט. רוב הקריפטוגרפיה זה לא דבר חדש. כמעט כולם ניסו להסתיר מידע מאחרים לאורך כל ההיסטוריה, הציביליזציה, ומה שמעניין זה שכמעט תמיד הייתה רק מטרה אחת שהם ניסו להשיג, וזה להסתיר מידע מאחרים. וכמו שאתם מכירים, נגיד בין מרגלים, הדרך להשיג תקשורת סודית, את המטרה היחידה הזו, גם אז הם עשו תחת הנחה מאוד מאוד חזקה, וההנחה הייתה שלשני האנשים האלה שמנסים לתקשר ביניהם, ג'יימס בונד והמפעילה שלו, הם, יש מידע משותף שאין לאחרים. הם יודעים שהם הולכים לבצע תקשורת סודית, הם צריכים לקחת איזה ספר שמן ולגשת שם לעמוד 1242 וללכת לאות ה-17 ומשם נמצא המפתח שמצפין את ההודעה. ובפרט מניחים שלמי שמאזין לתקשורת הזו אין את המידע הזה, ולכן הוא לא יכול להבין. כמעט כל ההיסטוריה של הקריפטוגרפיה הייתה כזו. עכשיו אנחנו, אני אנסה להסביר שאנחנו מנסים להשיג הרבה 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 יותר מהמטרה הזו, ולמעשה לא נרשה לעצמנו את ההנחה הזו בכלל. כמובן שנרשה לעצמנו הנחות אחרות ואני אסביר מהן. אז המטרות, כמעט כל תקשורת סודית היא דוגמה אחת פרטית למצב שבו אנחנו מנסים לבצע משימה שיש בה קונפליקט בין שני
כתבים מנוגדים. אחד זה הצורך בסודיות או פרטיות, ומצד שני, הנוכחות של אנשים שרוצים להאזין לנו או לחבל במה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו עושים עמידות בפני תקלות וחבלות והאזנות. אז יש אין סוף דוגמאות של משימות כאלה בחיי היומיום, שאנחנו מבצעים אותם או רוצים לבצע אותם, וכמעט לכל אחת אנחנו פשוט צריכים לעשות אותם, אז לצורך העניין הזה אנחנו משתמשים בעזרים שונים ומשונים, ורובם ככולם הם עזרים פיזיים, אז יש פה הרבה דוגמאות. טוב, הצפנה באמת הייתה דוגמה אחת, ואנחנו יכולים להצפין בעזרת ספרי צופן או איזה קודים שהם כתובים. הבעיה של זיהוי, מי הוא הבן אדם שאתה מדבר איתו, או סיסמאות, אז משתמשים באיזשהם אמצעי זיהוי, עברת כספים. אני לא אחזור ואגיד שבכל אחד מהבעיות האלה יש לנו את איזה מין קונפליקט כזה, אני לא יודע, בכספים, הייתם רוצים למנוע זיופים למשל, אז משתמשים בשטרות שמיוצרים רק בבנק המרכזי, מכרזים פומביים, משתמשים הרבה פעמים במעטפות חתומות, ועוד הגנה על מידע, אז הרבה פעמים נועלים אותו פשוט תחת מנעול ובריח. פוקר זה דוגמה נהדרת של מצב שרוצים לשתף פעולה באיזשהו משחק שבו חשובה אינפורמציה וחשובה גם האינפורמציה שלא נראית, אז לצורך זה המציאו את הקלפים ש... מהצד השני שלהם אתה לא יכול לראות מה יש מהצד הראשון. הגרלות, פייס וכן הלאה, רוצים לוודא שמי שמטיל את המטבעות או את הקוביות לא מרמה, וכן הלאה. לא. בכל אופן, אז נתתי המון דוגמאות למשימות כאלה, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה את כל הדברים האלה, לא רק הצפנה של מידע, אלא את כל הדברים האלה, בצורה שלא תשתמש בכלל בעזרים פיזיים. הכל יעשה בצורה דיגיטלית במחשבים, בין מחשבים או בין אנשים, ועדיין, בלי להשתמש בשום מימוש פיזי, אנחנו רוצים לבצע את כל המשימות האלה. אוקיי, ובלי לבטוח באיש, במובן שגם אנחנו לא בוטחים בממשלות או בבנקים מרכזיים או באף סוכן אמין. אוקיי, אז זה נראה גדול מאוד, אז בואו נראה מה אנחנו עושים לצורך העניין, איזה הנחות אנחנו נרשה לעצמנו. ויהיו רק שתי הנחות. והנה הן רשומות על הלוח, זה הלכות יסוד שהתחילו ב-76 במאמר מפורסם של דיפי והלמן, שהניחו את הבסיס לקריפטוגרפיה המודרנית. והנחה אחת זה שכל מי שמעורב אי פעם בביצוע המשימות האלה, ולא משנה איזה, יכולת החישוב שלו אינה אינסופית. הוא מוגבל ביכולת החישוב שלו, זה המצב כיום וזה המצב שיהיה תמיד. וההנחה השנייה שמשלימה אותה זה שיש בעיות שהן קשות לחישוב. כלומר, בעיות שלצורך הפתרון שלהן דרושים יותר משאבים מה שיש לכל המשתתפים. אוקיי, אלה יהיו ההנחות שלנו ואנחנו נהיה יותר ספציפיים בעניין. אבל יש שתי ההנחות. וכדי להסביר, אני כמובן שצריך לפחות לתת לכם על קצה בקטן מאוד להגדיר את המושג המרכזי של תורת החישוב, שזה מה זה בעיות קשות לחישוב ומה זה בעיות קלות לחישוב, אז אני אתן את זה על ידי דוגמאות, למעשה על ידי דוגמה מאוד חשובה עבורנו, אבל אני רק רוצה להגיד שהמדידה של כמה בעיה היא קשה או קלה בתורת החישוב, היא על ידי הסתכלות אסימפטוטית. אנחנו מנסים להבין מה הקושי של בעיה ככל שהגודל הנתונים הולך וגדל. כן? לא רק רוצים לדעת כמה קשה לעשות 2 ועוד 2, אלא כמה קשה חיבור מספרים. אנחנו רוצים להבין כמה קשה לחבר מספרים בין ספרה אחת, בעיני 10 ספרות, בעיני 100 ספרות, בעיני 1,000 ספרות, מיליון ספרות, ולראות איך כמות העבודה גדלה ככל שאורך הנתונים גדל. אז בוא נראה דוגמאות, אחת לבעיה קלה ואחת לבעיה כנראה קשה.
אז הדוגמה לבעיה קלה היא בעיה של כפל מספרים. מדי פעם יהיה קצת אנגלית בשקפים, זה בעיקר בגלל שפאורפוינט בעברית זה... אני מקווה שאין פה מישהו ממייקרוסופט, אבל בכל אופן, אם יש אז שיתקנו. בעיה של כפל מספרים היא בעיה קלה, אינם בעיה, נח פל 23 ו-67, זו התוצאה. איך מכפילים מספרים? בני, לא משנה כמה ספרות. למדנו בכיתה ב', למדנו אלגוריתם, למדנו שיטה מכנית שלא משנה מספרים באיזה אורך תקבל, היא מבצעת פעולות שאני יודע שכולכם יודעים אותן, ואם מודדים כמה כמות העבודה עולה עם אורך הקלט, אז מסתבר שאם בקלטים יש אין ספרות, איזשהו מספר של ספרות, מספר הצעדים, מספר הפעולות הוא בסביבות אין בריבוע. עכשיו, לא משנה מי שלא אוהב פונקציות, לא נורא, היו כמה פונקציות במהלך ההרצאה, אבל מספיק להגיד שהמורכבות הזו של בעיית הכפל היא לא גדולה מדי, ובגלל שהיא לא גדולה מדי, אז ניתן להכפיל מספרים לאלפי ספרות במחשבים פשוטים על כל לפטופ שקיים היום בפחות משנייה. אז זו בעיה שאנחנו נקרא לה קלה, זה סוג של בעיה קלה. מה הדוגמה הנוספת של בעיה שכנראה קשה? זה בדיוק הבעיה ההפוכה לבעיית הכפל. כאן נתתי שני מספרים ומסתבר שהם ראשוניים, מכפלתם הוא המספר הזה. כאן נתתי את המספר, את התוצאה, והשאלה היא פרק אותו לגורמים. מהם המספרים שאם תכפיל אותם תקבל את המספר הזה? אוקיי? זה בעיית פירוט מספרים. ולבעיה הזו לא ידוע אלגוריתם יעיל. לא משהו שלומדים בכיתה ב' ולא משהו שלומדים באוניברסיטה. פשוט לא ידוע. האלגוריתם הטוב ביותר הידוע, מאוד איטי, הוא קצת יותר מהיר מהאלגוריתם הטיפשי לגמרי של תנסה לחלק את המספר ב-2, תנסה לחלק ב-3, ב-4, ב-5 וכן הלאה. האלגוריתם הזה, גם הטיפשי וגם הקצת יותר מהיר הזה, אם תנסו להריץ אותו על, לא על המספר 1541, אלא על מספר בין אלפי ספרות, אלפי ספרות זה לא הרבה בתור קלט, בתור נתונים. אסטרופיזיקאים מסתכלים על קלטים של מיליוני או טריליוני ביטים, כן? אז אם תנסו לפרק מספר בין אלפי ספרות על המחשבים, על כל המחשבים בעולם בשיתוף פעולה, הם לא יגמרו את זה עם שימוש באלגוריתם הזה ביותר לפני שהשמש תכבה, שזה נגיד, לא יודע, 500 מיליון שנה, כן? אז זה בעיה קשה לפחות עד כמה שאנחנו יודעים, או עד שנמצא שיטה יותר מהירה לחישוב, לפתרון הבעיה הזו. אז אנחנו לא יודעים שזה קשה, זה נראה קשה, וההנחה שנעשה לצורך הדיון של השעה הזו, זה שהבעיה הזו היא אכן קשה. אוקיי? ותאמינו לי, אתם תראו את זה אחר כך, אבל תאמינו לי שאתם עצמכם, כולכם כמעט, כל מי שמשתמש, קונה באינטרנט, מניח בעצמו שהבעיה הזו היא קשה. אוקיי, אז בואו נבין למה זה שימושי. נניח את זה, זאת תהיה ההנחה הספציפית שלנו, האקסיומה שלנו, שקשה לפרק מספרים, ואנחנו נראה מדוע עם האקסיומה הזו אנחנו יכולים לבצע את כל, את כל מה שהבטחתי. אז אלה ההנחות שלנו, שוב, מפורשות. אנחנו מניחים שהמשתתפים מוגבלים לחישובית, הם לא יכולים לבצע חישוב אקספוננציאלי, חישוב שיגמר בעוד 500 מיליון שנה. וההנחה שקשה לפרק מספרים. ספציפית ההנחה הזו הופיעה במאמר המפורסם של ריבס שמיר ואדלמן, ואחרי זה עוד אצל רבין ואחרים, והתברר לא מזמן אחרי שהסוכנות הביון הבריטית חשפה את המסמכים שהיו סודיים 30 שנה, שהם עצמם ידעו על זה, מתמטיקאי בשם קוקס, עוד הציע את זה עוד קודם, ב-73, אם אני לא טועה. אבל לא ידוע אם זה מומש. בכל אופן, מדוע העובדה שפירוק מספרים קשה הולכת לעזור לנו? זה רעיון מרכזי שאני רוצה להבהיר. אז תסתכלו על שתי הקופסאות האלה. בצד שמאל יש לנו את זוג המספרים, שני מספרים P ו-Q, כמו 23 ו-67. וכאן יש לנו את המכפלה שלהם, כמו 1541. אוקיי? עכשיו, מנקודת ראות של אינפורמציה,
מה שיש בצד שמאל ומה שיש בצד ימין הם אותו דבר. מדוע? כי אפשר לעבור, השמאלי מגדיר את הימני, והימני מגדיר את השמאלי. כן? שתי פיסות האינפורמציה האלה שקולות לחלוטין. אבל מרגע שזורקים פנימה את העניין של קושי חישובי או קלות חישובית, שתי פיסות האינפורמציה האלה הן שונות לחלוטין. מהזוג הזה לעבור ימינה, זו לא בעיה, זה בעיה של כפל. כפל אמרנו זה קל, גם אם המספרים האלה מאוד ארוכים, קל להכפיל מספרים. מאידך, אם אני נותן לכם את המכפלה ומבקש לפרק את המספר הזה, אז זה בלתי אפשרי. זה קשה חישובית והשחקנים מוגבלים חישובית, אז זה בלתי אפשרי. אוקיי? והחוסר סימטריה הזה יאפשר לנו לחשוב על אינפורמציה בצד שמאל כאינפורמציה גלויה, ועל האינפורמציה בצד ימין כאותה פיסת אינפורמציה אבל מוצפנת, היא כאילו מונחת במעטפה והיא לא נגישה אם אין לך מספיק כוח חישובי. אז זאת תהיה המעטפה שלנו. ומה שנראה במהלך ההרצאה לאט לאט זה איך בונים מהאקסיומות האלה את המעטפה הדיגיטלית, ואיך עם המעטפה משיגים את המטרות שדיברנו עליהן. באופן קצת יותר כללי, אני רוצה להבהיר שכפל מספרים וההופכי שלו, הפירוק מספרים, הם לא הדוגמאות היחידות, באופן כללי, משהו הנחה קצת יותר חלשה תספיק, זה ההנחה של קיום פונקציות חד-כיווניות. זאת אומרת, משהו דומה לכפל מספרים. אז מה שאנחנו באופן כללי רוצים להניח, זה שיש לנו איזושהי פונקציה, פונקציה זה פעולה על מספרים, פונקציה E, אתם יכולים לחשוב עליה כפונקציית הצפנה, או E בשביל encryption, או E בשביל envelope, בשביל מעטפה, שיכולה לקחת אינפורמציה X ולשים אותה במעטפה, בקלות, ומצד שני, ההפיכה של הפונקציה הזו, כמו שההפך מכפל זה פירוק, ההפיכה של הפונקציה הזו היא קשה לחישוב. אנחנו השתמשנו בכפל, אבל יש בחירות אחרות. יש דוגמאות לתהליכים כאלה שהם קלים בכיוון אחד וקשים בכיוון הפוך גם בטבע. אני בטוח שאתם מכירים כולכם את פעולת הכנת החביתה. כמעט כל חוקי הפיזיקה הם לוקלית הפיכים, ולכן החביתה הזו מגדירה את הביצה בצורה חד משמעית, אבל עדיין התהליך של להחזיר את החביתה לצורתה המקורית זה לא כל כך פשוט, לא יודע אם ניסיתם. אז זו ההנחה שלנו, שיש כאלה תהליכים, אנחנו משתמשים בפונקציה מתמטית ולא פיזיקלית. אוקיי, עכשיו אנחנו נשתמש ב... אני רוצה להגדיר מה התכונות של המעטפה הזו, של ההצפנה הזו, בצורה קצת יותר מדויקת, וזה הרבה יותר קשה להשיג ממה שאפשר אולי לחשוב, וזה הושג על ידי האנשים האלה בתחילת שנות ה-80. אז מה שאפשר, אנחנו שוב נחשוב על האינפורמציה גלויה או מוסתרת בתוך המעטפה, אז מה שאתם צריכים לדעת זה שאפשר לעשות את הדברים הבאים. קודם כל, כל מספר אפשר להכניס למעטפה, לא רק זוג מספרים ראשוניים. גם יש לכם סוד למי אתם מצביעים בבחירות, ביט אחד, גם אותו אפשר להכניס למעטפה. למרות שלא ברור, לא הסברתי איך. מרגע שהסוד במעטפה, אפשר להסתכל על המעטפה, תזכרו שהמעטפה היא מספר. כן, אתם יכולים להביט בו forever, ולא רק שלא תדעו מה יש בפנים, אלא לא תדעו אפילו רמז למה שיש בפנים, אם הספרה האחרונה היא זוגית או משהו. מרגע שמשהו הוכנס למעטפה, אי אפשר לשנות אותו. אני לא יכול להכניס 7 למעטפה ולטעון אחרי זה שזה היה 13. כן? E של X מגדיר את X. ואחרון חביב וחשוב, זה שקל לוודא ש... מספר מסוים הוא אכן תוכן המעטפה. אני יכול לפתוח ולהראות לכם שבאמת 7 היה בפנים. אז אני לא אסביר איך להשיג את הדברים האלה, בדברים האלה נשתמש. ונראה עכשיו בסדרה של דוגמאות, איך המעטפה הדיגיטלית כזו, איך העובדה שאנחנו יכולים לקחת מספר ולייצר ממנו בקלות מספר אחר, שמסתיר את הערך, נותנת לנו את הרבה מהמשימות האלה בקריפטוגרפיה, אפשר לממש אותן.
אוקיי, אז בואו נתחיל, אז מה שאני אעשה עכשיו זה להתחיל בהדגמות של דוגמאות, מהקל אל הכבד, ואני רק רוצה להזכיר שכל הדוגמאות האלה וכל התוצאות האלה שאני אזכיר הושגו בתחילת שנות ה-80 או עד אמצע שנות ה-80, הרבה לפני האינטרנט. זאת אומרת, התיאוריה כאן פותחה הרבה לפני האינטרנט ולמעשה אפשרה הרבה מהדברים שאנחנו משתמשים בהם היום. אוקיי, הדוגמה הכי מתאימה למעטפות, זה הדוגמה שבאה המימוש הפיזי ומעטפות. אז בואו נתחיל מזה, כי פה השימוש במעטפות דיגיטליות הוא זהה לחלוטין לשימוש הפיזי של מעטפות. אז נניח שיש לנו איזה מכרז, ולא יודע, יש פה כמה חבר'ה שרוצים כולם לקנות את הלפטופ שלי, וכל אחד יש לו בראש את מה שהוא מוכן לשלם. עכשיו כולנו באותו חדר, כולם שומעים מה אחרים אומרים, ואין מעטפות אמיתיות. כל אחד רוצה להגיד לי מה הוא מוכן לשלם, ואני כמובן רוצה למנוע שאם שני הראשונים יגידו מה הם מציעים, ואנחנו יגידו את זה בגלוי, אז ברור שהשלישי יציע לי רק 131 במקום ה-150 שהוא מוכן לשלם, ואני אפסיד כסף. אז הפתרון של זה, גם עם מעטפות אמיתיות וגם עם מעטפות דיגיטליות, הוא ברור. יש שלב התחייבות ושלב חשיפה. שלב ההתחייבות, כל אחד שם את הערך שלו במעטפה, במעטפה הדיגיטלית, כל אחד מחשב את הפונקציה הזו על הערך שלו, ונותן לי מספר שהוא מספר אחר, ומסתיר לחלוטין את הערך שהוא התכוון, גם ממני וגם מאחרים, אבל מחייב אותו, בדיוק כמו במעטפה אמיתית. ואז אחרי שכולם נתנו את המספרים שלהם, עוברים לשלב הגילוי, וכמו שאמרנו, אי אפשר לטעון אחרי זה שמשהו אחר היה במעטפה, בשלב הגילוי הם חייבים להגיד מה באמת הם הצפינו. אז זה זהה לחלוטין לשימוש במעטפות רגילות, ובאמת הדוגמה הזו נותנת משהו הרבה יותר כללי, נותנת, אין לנו בו זמניות אמיתית. אם שלושתם היו צועקים את המספר בו זמנית, אז אף אחד לא היה יכול לדעת מה שאני אגיד, אבל שימוש בזה מאפשר יצירה כאילו מלאכותית של בו זמניות, שמאוד חשובה לפרוטוקולים קריפטוגרפיים. אז זו דוגמה מאוד פשוטה, עכשיו בואו נתקדם לדוגמה קצת יותר. דומה, בוא נגיד. כאן אבל למצב אחר, כאן דווקא שני השחקנים לא רואים אחד את השני. כן? והבעיה נוצרת כתוצאה מזה שהם לא רואים אחד את השני. יש לנו כאן בוב ואלי שהם הגיבורים המיתולוגיים של כל הקריפטוגרפיה. יש מאות ואלפי מאמרים בקריפטוגרפיה, וכולם, או ברובם הגיבורים, זה בוב ואליס, A ו-B, אליס ובוב, א' וב'. וכאן מאיזושהי סיבה הם מחליטים שהם הולכים להגריל מי יזכה במכונית, רק ביניהם. והם רוצים 50-50 צ'אנס לשניהם. אז אליס אומרת, אם אנחנו נאיבים לפחות, בוא נטיל מטבע, ואם אני, אם יוצא ראש, אז אני מקבל את המכונית, ואם יצא זנב, אתה מקבל את המכונית, או אצופלי. אוקיי? אבל הם בטלפון. אז בוב אומר, אוקיי, על הכיפק, אני הולך להטיל את המטבע, בוא נראה מה יוצא לי. לא תאמיני, יצא זנב, אני זכיתי. הפסדת. אז זה כמובן, אם הוא לא סומך, אם היא לא סומכת עליו, זה לא ממש רצוי. מה אפשר לעשות? אני חושב שדי ברור, הקר קצת גדול מדי לאינטראקציה, אז אני אחסוך את זה. מה שצריך לעשות זה שאליס תגיד לבוב, תשמע, אם יצא בלה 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 בלה, איזה מספר של 100 ספרות, כן, שהוא ההצפנה של האצופלי, מה שיצא בה, אם יצא זה, אני מקבל את המכונית, אחרת אתה, זה מחייב אותה למה ש למה שהיא הסכימה, לאיזה ערך היא, באיזה ערך היא מקבלת ובאיזה ערך הוא מקבל. צד שני, הוא רואה את זה ואין לו מושג מה כתוב שם. הוא אומר, אוקיי, אני מטיל מטבע, בוא נראה, יצא פלי, יצא זנב, מה בחר? ועכשיו היא פותחת את המעטפה, היא לא יכולה לרמות, בגלל שהיא התחייבה לתוכן, והוא לא יכול לרמות כי הוא לא ראה מה יש בתוך המעטפה.
אז זה שוב דוגמה פשוטה, ושוב העניין הזה הרבה יותר כללי ומאפשר שבירת סימטריה והגרלות פומביות בפרוטוקולים קריפטוגרפיים. אוקיי, אז זה היה גם פשוט, ועכשיו אני רוצה לעבור למשהו קצת יותר מסובך, שזה הבעיה של זיהוי, כן? הבעיה שמוכרת לכולכם שאתם עושים לוגין למחשבים וזיהוי גם במצבים אחרים. אז אני מקיש את הלוגין שלי, ואז מבקשים ממני את הסיסמה, ואני מקיש את הסיסמה, וזו הסיסמה הישמה שלי כמובן. ומה קורה? אני לא יודע אם אתם יודעים מה קורה במערכות המחשבים הקיימות. מה שקורה זה שיש קובץ עמוק בקרבי המחשב, ששומר לכל אחד, כולל לי, את הסיסמה שלי. אבל מזמן הפסיקו לשמור אותם בגלוי, מכיוון שלפרוץ למחשבים היום זה לא כל כך קשה, למרות כל הקריפטוגרפיה הזו, בשיטות שונות ומשונות. אז מה ששומרים, במקום את הסיסמה שלי, הישנה, שרשומה כאן, שומרים את ההצפנה שלה. ואז כמו שאמרנו, אם מסתכלים על ההצפנה, אז אי אפשר לדעת מה יש שם. ולכן זה לא עוזר לאף אחד שפרץ לקובץ הזה, ולמעשה קובצי הסיסמאות הם למעשה פומביים. אוקיי? אז נראה שזה בסדר, ונראה ש... אוקיי, מה קורה? המחשב באמת בודק. כשאני מקיש כאן משהו, הוא מפעיל על זה את הפונקציה E, שהיא קלה לחישוב, היא קשה להפיכה, אבל קלה לחישוב, והוא בודק שהוא קיבל את מה שרשום תחת שמי בקובץ. וכמובן הסיסמה הוא לא נותן לה להיות אימן על המסך, כי אולי מציצים מאחורי גבי. בסדר, אז נראה שגם כאן המעטפה במובן של ההצפנה המספרית הזו היא שימושית, ואפשר היה להניח שאפשר עוד משפט מתמטי להוכיח שעם מעטפות דיגיטליות אפשר לקבל זיהוי, אבל כאן זה המצב הוא לא כל כך פשוט. אני לא יודע אם מישהו רוצה להגיד למה. מה? לא מבין. הקרים. הקרים זה תשובה לכל, וזה בעיה רצינית. לא, אבל הדוגמה, מה שאני רוצה, מה שאני שואל באמת, זה מה הדוגמה הזו שונה משתי הדוגמאות הקודמות? לא, אין, הזמן, אין מספיק זמן, אבל למרות זאת הדבר הזה לא עובד. תחשבו על עצמכם שאתם משתמשים בסיסמאות במחשב. אתם היום נכנסים למחשב, ומחר עוד פעם, מחרתיים עוד פעם. אבל הסיכוי לזה הוא קטן מאוד. אני אולי צריך לחזור על... זאת אומרת, הרעיון שלפעמים אתה יכול לנסות ולגלות את הסיסמה, אבל לא, תחשבו על האי הזו, שהיא חסינה, אי אפשר להפוך אותה. באמת אי אפשר לגלות. לא באקראי ואין מספיק זמן לעשות זה. הבעיה היא פשוטה מאוד. הבעיה היא ש... השימוש בסיסמאות, אנחנו לא מחליפים סיסמה כל פעם שאנחנו נכנסים למחשב, אנחנו משתמשים באותה סיסמה שוב ושוב. המשפט הזה לא יהיה נכון בגלל שבניגוד לדוגמאות של המכרז ושל ההגרלה למכונית, שם האינפורמציה הסודית מרגע שנחשפה היא חסרת ערך מכיוון שלא משתמשים בה שוב. אבל אם מישהו ראה פעם אחת את הסיסמה שלי, הוא מחר יכול לבוא למחשב ולהיכנס. אז אולי הוא לא רואה את זה מאחורי גבי, אבל אולי הוא מאזין על החוט תקשורת, אוקיי? והאינפורמציה הזו נשארת בעלת ערך. אז הבעיה זה ציטוט ושימוש חוזר. אפשר להאזין, לדעת מה הסיסמה שלי ולהשתמש בה מחר או בעוד שעה. זו הבעיה. ולכן, ועכשיו אנחנו מתקרבים למושג מאוד חשוב, היה מאוד נחמד אם במקום שאני אתן את הסיסמה שלי למחשב, אני רק... איכשהו אשכנע אותו שאני יודע את הסיסמה שלי, בלי לתת את הסיסמה. אוקיי. אם הוא רק היה בודק שאני משתכנע איכשהו שאני יודע את הסיסמה שלי, שאני יודע איזשהו מספר X, כך שאם הוא היה מפעיל עליו את הפונקציה הזו, הוא היה מקבל את מה שרשום בקובץ. אז מה שאנחנו מחפשים זה מושג שהוא מאוד חשוב ונראה מגוחך, מכיוון זה מה שנקרא הוכחות אפס מידע,
שמצד אחד הוכחות כאלה אמורות להיות משכנעות, המחשב אמור להשתכנע שאני יודע משהו, ומצד שני, אני לא רוצה לתת לו את הסיסמה שלי, כי אולי מישהו מסתכל, מישהו נוסף מסתכל. אנחנו מחפשים הוכחות שמצד אחד משכנעות, ומצד שני לא מכילות אינפורמציה. שזה נראה באמת מגוחך. עכשיו, מגוחך או לא, בואו נחכה שנייה, אני אתן לכם עוד דוגמה שבה הוכחות כאלה היו יכולות להיות שימושיות. אוקיי? אז דוגמה של זכויות יוצרים, זה יכול להיות בכל זה רחב יריעה הנושא של זכויות יוצרים, אבל דווקא אני רוצה לתת לכם דוגמה מעולם המתמטיקה. אז הנה מצב טיפוסי במתמטיקה שקורה כל יום. אז יש לנו פה אינטראקציה בין שני מתמטיקאים, אחת דוקטור אליס, שהיא מתמטיקאית צעירה, שבדיוק פתרה את השערת רימן, שזו, למי שלא מכיר, זה הבעיה, אני חושב שרוב המתמטיקאים מסכימים שזו הבעיה החשובה ביותר במתמטיקה, השערת רימן. והיא באה לספר לראש המחלקה, פרופסור בוב, את החדשה המרעישה, והוא ממש באמת נרעש ורוצה לראות איך עשית את זה. ואז הם נכנסים לאינטראקציה של מתמטיקאים, שאני בטוח שרובכם היו מוצאים את זה משעמם, משפט, למה, זה לא למה, זה למה. חלקים קטנים של משפט. הם יושבים שעות או ימים או אני לא יודע כמה, ועוברים על ההוכחה. ובאמת בסופו של דבר, ראש המחלקה, זו אינטראקציה טיפוסית. עכשיו יש גם כמה אינטראקציות לא טיפוסיות במתמטיקה, שבהם הפרופסור הזה הוא לא נחמד. והוא במקום להמליץ על קביעות, הוא מיד רץ ורושם את ההוכחה ומפרסם תחת שמו את ה... עכשיו, ואני לא רוצה שתחשבו רעות על מקצוע המתמטיקה, מקצוע קולגיאלי ביותר, אבל היו כמה מקרים כאלה בהיסטוריה. אז אולי דוקטור אליס כאן הייתה רוצה להגן על עצמה, ואיכשהו לשכנע את הפרופסור שיש לה הוכחה, זאת אומרת, מצליחה לתת לו הוכחה משכנעת שהיא יודעת לפתור את השערת רימן, ומעידך שהוא לא ימד מזה כלום, למעט זה שהיא צודק. אז זה עוד סיטואציה שבה היה מאוד שימושי אם היה לנו הוכחת אפס מידע. אז אוקיי, עכשיו בואו נגדיר את זה קצת בצורה יותר מסודרת. זה אינטראקציה בשני אנשים, זאת אומרת, ההגדרה הזו היא במאמר החשוב מאוד הזה, של גולדווסר, מיקרי ורקוף. שני אנשים, שני מחשבים, לא חשוב, יש לשניהם טענה משותפת שהם מכירים, למשל השערת רימן, או העובדה שאני יודע את הסיסמה שלי. ויש אחד מהם שיש לה, היא טוענת לפחות שיש לה הוכחה לטענה הזו. אוקיי? וכאן הם מתחילים, ועכשיו אנחנו רוצים שתהיה ביניהם אינטראקציה, הם מחליפים הודעות ביניהם, מדברים, ובסופו של דבר הפרופסור, הבודק, מחליט אם הוא מאמין או לא, אם הוא מקבל את ההוכחה או דוחה אותה. כן? זה הוכחה מתמטית, זה בכל הוכחה מתמטית מתבצעת כזו אינטראקציה, בין אם כתובה או בין אם בתקשורת. כן? ועכשיו נראה מה התכונות שאנחנו נרצה מהוכחת אפס מידע. אנחנו רוצים שאם הטענה היא נכונה, כן? כמובן יש אפשרות שהיא לא נכונה, או שאין לה הוכחה, אבל אם הטענה נכונה, אז מצד אחד הוא יאמין, בסופו של דבר הוא ישתכנע, ומצד שני לא ילמד דבר. כן? זה האפס מידע בהוכחות האפס מידע. ומצד שני אנחנו רוצים כמובן להגן על עצמנו, מערכת ההוכחה הזו אמורה לקיים גם שאם הטענה לא נכונה, אז היא לא תוכל לעבוד עליו, כן? תתפוס אותו, כן? אז הוא לא משנה באופן כללי בהוכחות, אם יש בהם טעות, אם הטענה לא נכונה, אז בהוכחה חייבת להיות טעות. אז מה שקורה פה באינטראקציה הזו, בוב לא יקבל. עכשיו, השינוי והשינוי המשמעותי בהגדרה החדשה הזו, זה שאנחנו מרשים לשני השחקנים האלה לבצע אינטראקציה הסתברותית. הסתברות היא מאוד חשובה בקריפטוגרפיה, ואני לא אכנס לבדיוק איך, אבל היא מאוד חשובה בקריפטוגרפיה, ומה שאנחנו מרשים זה באינטראקציה הזו שהיא הסתברותית,
שיהיה סיכוי קטנטן, ולמעשה קטן ככל שבוב רוצה, אבל יהיה עדיין סיכוי קטנטן שהוא בטעות יאמין למשהו לא נכון. אבל הסיכוי הזה, אם אתם רוצים, יהיה אחד במיליון או אחד בטריליון, הוא יכול לבחור מה שהוא רוצה. הסיכוי הזה קטנטן. אז בקיצור, שוב, שלוש התכונות החשובות זה, אם הטענה נכונה, אז בוב יאמין, ישתכנע, אבל מצד שני לא ילמד דבר, ואם הטענה לא נכונה, הוא יתפוס אותה מרמה. אוקיי, אז זה מה שהיינו רוצים להיות מסוגלים לעשות. לכל מיני טענות מתמטיות. אוקיי? אוקיי, אבל כמו שאמרנו, זה נראה קצת חסר סיכוי, כי אם אתם מנסים להיזכר בפעם האחרונה שמישהו שכנע אתכם במשהו בלי לתת לכם שום משהו שלא האמנתם בו, בלי לתת לכם אינפורמציה, זה נראה שזה לא קרה אף פעם. אז אני עכשיו רוצה להראות לכם דוגמה של משהו כזה, איך זה יכול לקרות, איך אפשר לעשות את זה. אוקיי? אז אני רוצה למעשה להוכיח לכם בשקפים את האוניברסליות של המושג הזה, שאני רוצה להראות לכם שכל דבר שניתן להוכחה, ניתן להוכחה בלי לתת אינפורמציה. ניתן להוכחה משכנעת בצורה של אפס מידע. אז לא רק שאפשר להוכיח דברים כאלה לפעמים, כל דבר שניתן להוכחה, ניתן להוכחה בלי לחשוף שום מידע על ההוכחה או על כל דבר אחר. ועדיין זה יהיה משכנע. אז אני רוצה להראות לכם איך זה אפשרי, אם יש לנו מעטפות דיגיטליות. אוקיי, אז התרגיל הראשון שנעשה, התרגיל המחשבתי הראשון, זה ננסה להדגים את זה על טענות מסוג מסוים, לא על טענות מהסוג של השערת רימן, ולא על טענות מהסוג של סיסמאות במחשב, אלא על טענות אחרות. טענות מהסוג שהנה מפה של אפריקה, כמו שאתם מכירים מספרי גיאוגרפיה, והמפה הזו כרגע צבועה בחמישה צבעים, אבל אני יכול לטעון שאפשר לצבוע אותה בארבעה צבעים, או אני יכול לטעון שאפשר לצבוע אותה בשלושה צבעים. אוקיי? טענות מהסוג הזה. עכשיו, הטענה הזו היא לא כל כך מעניינת, אני מניח שהרבה כאן יודעים למה, על השאלה הזו, אם המפה הזו היא ארבע צביעה, התשובה היא תמיד כן, בגלל שכל מפה, זה משפט מתמטי חשוב בפני עצמו, כל מפה מישורית, כשאני אומר כמובן צביעה של מפה, אני מתכוון שכמו בספרי הגיאוגרפיה, עם שתי ארצות סמוכות, הן אמורות לקבל צבעים שונים. כל מפה מישורית ניתנת לצביעה בארבעה צבעים, אבל אם אנחנו מסתכלים על טענות כמו המפה הזו שלוש צביעה, אז יש מפות שכן ויש מפות שלא, אז טענות מהסוג הזה הן לפחות טענות לא טריוויאליות. אז אם אני בא עם מפה גדולה ואומר, היא שלוש צביעה, אתם יכולים להאמין לי או לא. כן? ואז אני רוצה לשכנע אתכם, אני רוצה לשכנע אתכם בעובדה כזו. עכשיו, כמובן שאני יכול לשכנע אתכם, אני אצבע את זה בשלושה צבעים ואתם תבדקו שזה בסדר והכל גמרנו, אבל כמובן זה לא יהיה הוכחה של אפס מידע, זה תהיה הוכחה שתחשוף הרבה מידע, בפרט את הצביעה הזו. כן? השאלה איך לעשות את זה, איך להוכיח טענה כזו שמפה היא שלוש צביעה, בלי לתת שום אינפורמציה על הצביעה. אוקיי, אז אולי זה נראה לכם לא מעניין טענות מהסוג הזה, אז קצת סבלנות. בואו נראה איך טענות מהסוג הזה ניתנות להוכחה בלי לתת אינפורמציה. אוקיי, אז אני לצורך העניין, כן, אז מה שאנחנו, הדבר הראשון שהוכחנו באותו מאמר, זה שלטענות מהסוג הזה יש הוכחות ללא מידע. אוקיי, אז בואו נראה איך אפשר להוכיח טענות מהסוג הזה. אוקיי, אז כאן בא חלק טכני של, לא יודע, חמש דקות, שאני מקווה שנעבור אותו. הדבר הראשון שצריך לשים לב, וזה, בגלל זה משתמשים בבעיה הספציפית הזו, באוסף הטענות הספציפי הזה על צביעת מפות, שיש להם מבנה קומבינטורי נעים, נאה. אנחנו נדבר על צביעת המפה הזו, אבל בואו נסתכל על מפה של, בואו נגיד שהמפה זה רק הקובייה הקטנה הזו, זאת אומרת רק שלוש ארצות. כן? רק לצורך העניין.
אם אני יכול לצבוע מפה בשלושה צבעים, ואנחנו מדבר תמיד על צביעה בצבעים, ירוק, צהוב ואדום. לא צבעים אחרים, רק ירוק, צהוב ואדום. זה הטענות, אלה היו הטענות שלנו, שמפה כזו ניתנת לצביעה בשלושת הצבעים האלה. אוקיי. תשימו לב שאם אפשר לצבוע איזושהי מפה, נגיד את המפה הטריוויאלית הזו בשלושה צבעים, אז ניתן לעשות את זה בשש דרכים שונות. מה עם שש הדרכים השונות? פשוט שינוי שמות הצבעים. אני יכול לקרוא לאדום ירוק ולירוק אדום, אז זה תהיה צביעה אחרת. והנה, שש האפשרויות של שינוי הצבעים. זאת אומרת, תמיד, אם יש לי צביעה אחת, יש לי שש. כי אני תמיד יכול לשנות את שמות הצבעים ולקבל צביעות אחרות, שהן לא בדיוק אותו דבר, הן כמובן קשורות. אוקיי, אז זה תמיד ניתן לעשות. תמיד אם יש לי צביעה אחת, אז יש לי שש. אז אם יש לי צביעה של המפה המסובכת הזו בשלושה צבעים, אז אני יכול למעשה לייצר שש צביעות שונות. אוקיי. אז אנחנו נשתמש במבנה הזה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להראות לכם שאת המפה הזו ניתן לצבע בשלושה צבעים, ואני רוצה להראות לכם את זה בלי לספר לכם, בלי שיהיה לכם מושג על איזה צביעה אני מדבר, מה הצביעה שלי. אוקיי? עכשיו תשימו לב, זה לא ממש מעניין שתנסו בראש לראות אם אתם רוצים דרך לעשות את זה. זה לא הנקודה. אני רוצה, תחשבו על מפה של 100 או מיליון ארצות, כן? על מפה הרבה יותר גדולה מזה. מה שאני רוצה שתבינו את הרעיון, שאיתו אנחנו יכולים, אני יכול לשכנע אתכם, שהמפה הזו ניתנת לצביעה בשלושה צבעים, בלי שיהיה לכם מושג מה הצביעה שלי. אוקיי? ואז נראה למה זה מעניין. אוקיי, אז מה יהיה מבנה ההוכחה? אנחנו נחזור כמה שאתם רוצים. אפשר לשבת פה שעות, עד שתשתכנעו, אני בטוח זה ילך מהר. על התהליך הבא. יש לי, אני טוען שיש לי צביעה, אז לכן יש לי שש מהם. אני אגריל בהקרא את אחת מהצביעות האלה, ואני, אז מה זה צביעה? זה לכל ארץ אני נותן צבע. ואני אשים את הצבעים שלי בתוך מעטפות דיגיטליות. אז אם זה אדום, אני אחביא אותו. בארץ D אני צובע באדום, אני אחביא במעטפה דיגיטלית את הצבע האדום כאן, ואני אשים אותו כאן, וכן הלאה. את כל אחד מהצבעים שלי אני אחביא במעטפה דיגיטלית, ואני אשים את זה על השולחן, או אני אגיד את זה. ואז אתם תבחרו, מה שמותר לכם לבדוק אותי, זה רק על ידי בחירת זוג ארצות סמוכות, נגיד E ו-G, לא מאמינים לך, תפתח לנו את המעטפות האלה, נראה שהצבעים שונים. אוקיי? ואז אני אסכים, אני אפתח את הזוג מעטפות האלה, ונראה מה הצבעים שלהם, ואתם כמובן מחפשים לתפוס אותי, אז אם אתם רואים שם צבע סגול, אז כמובן תפסתם אותי, כי אני חייב... ירוק, צהוב ואדום, או אם אתם רואים ששתי הארצות האלה שהן סמוכות קיבלו את אותו צבע, שוב תפסתם אותי. אז אתם תנסו לתפוס אותי. כן? יכול להיות שהמפה הזו באמת לא שלוש צביעה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעשה את זה. הדמו. אז הנה המפה שלנו, ואני עכשיו מיד, כן, אני בטוח שלא הספקתם לראות, שמתי צבע מתחת לכל מעטפה, ועכשיו... מישהו נתחיל, איפה? איתי, אני אתן לך לפתוח, הבאתי פה איזה שותף סמוי. אבא של איתי גם בסדר. אבא של איתי רוצה לראות מה החבאתי מתחת ל-F ומה החבאתי מתחת ל-G, אז בואו נפתח את F. רגע. מתחת ל-F יש ירוק, ומתחת ל-G, יש. סוף, שונים, לא תפסת אותי נתי. טוב, עכשיו, תשימו לב, אני רק רוצה להדגיש. אנחנו עכשיו נעבור לא תפסתם אותי בניסוי הזה, אפשר לחזור עליו, אבל אני שוב מגריל את אחת משש הצביעות, ואני עובר לצביעה אחרת. מישהו רוצה לבחור איזה זוג ארצות סמוכות? איתה, אתה בכל זאת רוצה לבחור? סליחה? Q ו-N, אוקיי, הנה N. Q צהוב. N צהוב ו-Q אדום. כלומר שבתהליך הזה אנחנו נעשה את זה עם מעטפות דיגיטליות, ואתם תגידו לי איזה, כן, איזה מהם לחשוף,
זה רק כאן מבוצע בשקפים. זה לא שאני, יש לי איזה תוכנה מסובכת שמכניסה שם צבעים, אנחנו נבצע את זה עם מעטפות דיגיטליות. עוד. רגע, אנחנו נדבר מיד, אנחנו מיד נראה אם זה אפס מידע או לא, בסדר? אני טוען שכן, כן? מישהו רוצה לראות עוד... K ו-M. בואו נראה מה יש ב-K. K. זה הגרלה חדשה, יכול במקרה לצאת אותו דבר. K ו-M, בכל אופן הם שונים. אני אשמח לעשות עוד. לא רוצים K ו-M עוד פעם? בוא נראה עוד פעם, אני לא יודע מה יש. פה זה ירוק. כן, לא אותו דבר. אוקיי? עוד? תגידו שנמאס. מצוין, אני בטוח שמהר מאוד. יפה. אוקיי. טוב, אז נחזור לשאלתך. אז מה, למה זה הוכחה שלא נותן מידע? למה? אנחנו צריכים לבדוק את שלוש התכונות. עכשיו, אני טוען שהחלק של אפס מידע הוא הפשוט ביותר. זה שההוכחה הזו, סוג ההוכחה הזו, יותר נראה למה היא הוכחה, אבל סוג התהליך הזה לא נותן מידע, זה ברור לחלוטין. מה קורה בכל פעם שאני פתחתי שתי מעטפות? קיבלתם שתי צבעים שונים אקראיים. בשביל זה אתם לא צריכים אותי. אתם יכולים לייצר שני צבעים שונים אקראיים בעצמכם? אתם לא צריכים אותי. אז בתהליך הזה, מה שאתם מקבלים ממני, בהנחה שהייתה לי צביעה, כן? זה משהו שאתם יכלתם לעשות בעצמכם. מה שאתם יכולים לעשות בעצמכם, זה דבר שאתם לא לומדים ממנו. אוקיי? עכשיו בואו נראה למה זה באמת משכנע. מצד אחד, אם מפה שלוש צביעה ואני עושה מה שאמרתי שאני עושה, אז תמיד אני אתן לכם שני צבעים שונים. ההסתברות שאני אצליח לשכנע אתכם, שלא תתפסו אותי, היא 100%. אוקיי? אז אליס תמיד תשכנע. ומה שהכי חשוב לראות, והכי לפחות, הכי פחות ברור, למרות שגם הוא ברור, מה קורה, למה אני לא יכול לרמות? כי הרי אני לא מראה לכם את כל הצביעה, אני מראה לכם חתיכה פצפונה מהצביעה. אבל תשימו לב, שאם המפה איננה שלוש צביעה, אז לא משנה מה שמתי במעטפות, איפה שהיא חייבת להיות בעיה. כן? איפה שהיא חייבת, או ששמתי איזה צבע לא חוקי, או ששמתי, או שיש שתי הרצות, ששני הצבעים שצבעתי אותם הם אותו צבע. נכון? זה המשמעות שהיא לא שלוש צביעה, שלא ניתנת לצביעה. זה אומר, אז אולי זה קורה רק במקום אחד. אז במפה של 100 הרצות, אז אולי הסיכוי שתתפסו אותי, הוא רק 1%. זאת אומרת, עדיין, כמעט תמיד אני אצליח לשכנע, אבל כאן בא רעיון החזרה. אם יש סיכוי, כלשהו שתתפסו אותי בפעם אחת, אם נחזור על זה 300 פעמים, אז הסיכוי שאני אצליח לרמות בכולם, יורד אקספוננציאלית לאפס. 300 פעם זה יורד לאחד חלקי ביליון, אתם רוצים טריליון, תעשו את זה לא 300 פעם, אלא 1,000 פעם. כמובן שבמחשב זה יתבצע בשבריר שנייה. אוקיי? אז חזרה תבטיח שאני לא יכול לרמות שוב ושוב ושוב. אוקיי? אז לכן על טענה לא נכונה אני לא אצליח לרמות. אז עכשיו אחרי שראיתם את זה, זאת אומרת, אולי מראש זה לא היה ברור שאפשר לעשות זה, עכשיו רואים שאפשר לעשות זה, אבל לסוג של טענות שאולי הוא בכלל לא מעניין. אז עכשיו אני רוצה להסביר למה זה מעניין להוכיח טענות מהסוג הזה באפס מידע, ומה זה קשור להשערת רימן, ומה זה קשור להוכחות לזיהוי בסיסמאות במחשב. והקשר הוא שהבעיה הזו, הבעיה של צביעת מפות, היא בעיה אוניברסלית. היא תופסת בתוכה, היא מקודדת בתוכה את כל סוגי הטענות המתמטיות שקיימות בעולם. זה מאוד לא ברור וזה מאוד חשוב. ובצורה קצת יותר מדויקת, מה שקורה זה שיש אלגוריתם, יש תוכנית מחשב יעילה ביותר וידועה לכולם, שיכולה לתרגם כל טענה מתמטית וליצור ממנה מפה. ויכולה לקחת
זאת אומרת, הדבר הראשון, התכונה הראשונה של האלגוריתם הזה, שאם הטענה היא נכונה, המפה שנוצרה היא שלוש צביעה. אם הטענה היא לא נכונה, אז המפה היא לא שלוש צביעה. זו התאמה חד-חד ערכית. אוקיי? טענות נכונות עוברות למפות שלוש צביעות, טענות לא נכונות עוברות למפות שאינן שלוש צביעות. אוקיי? אז האמת של הטענה מקודדת בשאלה האם המפה שלוש צביעה. ומה שיותר חשוב, או חשוב במידה שווה, זה שכל הוכחה מתמטית לאותה טענה, למשל השערת רימן, ניתנת לתרגום על ידי התוכנית הזו לשלוש צביעה של המפה. ולכן, אם האלגוריתם הזה הוא מה שנקרא המילון של קוק ולוין להוכחת האוניברסליות של הבעיה הזו, של שלוש צביעה, קוראים לזה NP שלמות של הבעיה, אבל לא חשוב. בגלל היכולת תרגום הזו, המילון הזה, אם אתם רוצים להוכיח לי, או למי שאתם רוצים, משהו באפס מידע, טענה מתמטית כלשהי, מה שתעשו, תתרגמו אותה לטענה על צביעת מפות, תוכיחו את הטענה על צביעת מפות בצורה של אפס מידע, והדבר הזה יצא שקול להוכחת הטענה המתמטית באפס מידע. הסיבה, לסיכום, אם יש לנו מעטפות דיגיטליות וראיתם שמשתמשים בהם להצפנת הצבעים, כל דבר שיש לו הוכחה קצרה, אז אפשר להוכיח אותו ביעילות גם בלי לתת שום אינפורמציה, בצורה של אפס מידע. והשימושים הפוטנציאליים של המשפט הזה הם מאוד גדולים, בגלל שהמצב הזה שצריך לשכנע מישהו באיזושהי אינפורמציה, אבל רוצים לעשות זה תוך כדי שמירת סוד, כמו שראינו בדוגמאות של הפרופסורים האלה או של סיסמאות, אבל בהמון פרוטוקולים קריפטוגרפיים אחרים, אפשר לבצע את זה בכולם. תמיד שיש לכם איזה סודות, אבל אתם רוצים לשכנע שפעלתם על הסודות בצורה ראויה, בצורה נכונה, אפשר לבצע את זה על ידי הוכחות אפס מידע, ובגלל זה אפשר ליצור פרוטוקולים קריפטוגרפיים שהם עמידים לתקלות, כי אתה תמיד תדרוש ממישהו שמבצע משהו, שיוכיח באפס מידע שהוא ביצע את זה נכון. אז ההוכחה תשכנע, היא תהיה הוכחה רגילה, מצד שני לא תלמד שום דבר על סודותיו. טוב, יפה. אז אבל חלקם, לא כולם גובלות, טוב, לא כולם גובלות זו בזו, אין בעיה לתת לסוריה ול... אז אנחנו, זה שאלה, השאלה היא, לא, השאלה היא שאלה בקשר לצביעת מפות ולאו דווקא בקשר לאפס מידע. היא לא נכונה, אני אענה, בוא נעשה, נדחה את זה רגע. אוקיי. אבל, אוקיי, אני רוצה רק למה עשינו עד כה, דיברנו על איך לאפשר לשחקנים, איך להכריח שחקנים בפרוטוקולים קריפטוגרפיים להתנהג כראוי. מה שלא דיברנו, זה שאפילו במקרים, והם רבים, שכל השחקנים הם אמינים ולא מנסים לרמות ועושים בדיוק את מה שצריך, אז גם במקרים האלה, לא תמיד קשה, לא תמיד קל לשמור על סודיות, ואני אתן לכם דוגמה אחת, למרות שיש לי כמה, מכיוון שהתארכנו קצת, ואז נקפוץ לסיכום. הדוגמה שאני רוצה לתת זה אותה דוגמה של תקשורת אמינה שדיברנו עליה במקור, אוקיי? אז אני לא יודע כמה, זה תלוי בגיל כמובן, אבל זה סרט מפורסם מאוד של שנות ה... 70, שנקרא קארול, זהו. בוב קארול, טד ואליס. שפשוט לקחתי את התמונה שלו, כי אליס ובוב נמצאים שם. והשאלה בכלל בסיטואציה, או בסיטואציה של האולם הזה, או בסיטואציה שלהם,
בוב ואליס היו רוצים לנהל שיחה פרטית, זה סרט שהרבה מדברים על רגשותיהם הפנימיים, אנשים, אבל נניח שהם היו רוצים לעשות זה במצב הזה, בלי שקרול וטד יבינו מה הם אומרים. עכשיו, בעולם הישן של קריפטוגרפיה ישנה, אז היה להם אולי אינפורמציה סודית משותפת, שהם היו יכולים להשתמש בה, אבל בעולם שלנו אמרנו שאנחנו לא מרשים אינפורמציה משותפת. עכשיו, איך הם יכולים, בלי לתאם מראש, ליצור שפה סודית שתאפשר להם לדבר בלי שאלה יבינו, למרות שאין להם שום רקע משותף ושום מידע משותף. אז זו הבעיה של תקשורת פרטית, שלמעשה התחילה את הקריפטוגרפיה המודרנית, ואני טוען, בלי קשר לתמונה הזו, שרבים מכם פתרו ופותרים את הבעיה הזו בחיי היומיום. אתם מנהלים שיחות סודיות עם אנשים שלא הכרתם, בנוכחות זרים, כן? אם אתם לא מזהים איפה, אז זה אולי יהיה יותר מוכר. כשאתם קונים באינטרנט ומשלמים בכרטיס האשראי שלכם, אז אתם איכשהו, כן, נגיד אתם קונים מאמזון, אתם רוצים לקנות איזה ספר, אתם מכניסים את מספר כרטיס האשראי שלכם, ואיכשהו, אתם איכשהו מאמינים שכרטיס האשראי הזה לא ייחשף אפילו אם הסנדק מאזין בדיוק לשיחה שלכם. אז מה קורה שם ואיך זה קשור למעטפות? זה יהיה השקף הטכני האחרון שלי. איך זה קשור? המעטפות שדיברנו עליהן עד עכשיו לא ממש מספיקות לצורך העניין. המעטפות שדיברנו עליהן עד עכשיו הן מעטפות שכל אחד יכול להשתמש בהן בצורה שווה. אבל עכשיו שני החבר'ה האלה רוצים ליצור משהו שאין לו. למרות שהם לא נפגשו מעולם, אתם לא מכירים את אמזון, אני חושב, מראש, פעם ראשונה שנכנסנו לזה. אז מה קורה? מה שקורה זה שאנחנו נייצר מעטפה דיגיטלית מסוג אחר, שהיא אישית, לכל אחד יהיה מעטפה שלו, לאליס, סוג מעטפה שלו. לאליס יהיה את שלה, לבוב יהיה את שלו, לדון קורליאון יהיה את שלו. ומה שבמעטפה המקורית, היה קל לכולם לעבור מ-X ל-E של X, אבל קשה לכולם לפתוח את המעטפה. אם אנחנו נסתכל למשל על המעטפה האישית של בוב, זה קל לכולם להכניס משהו למעטפה שלו, להצפין אליו, אבל בגלל שזו מעטפה של בוב, הוא יכול לפתוח את זה למרות שאחרים לא יכולים. שאני לא אסביר איך בונים כזו מעטפה, אבל אני רק אגיד שהקושי של פירוק מספרים, לא רק שאפשר לייצר את המעטפות הכלליות האלה שדיברנו עליהן עד עכשיו, אלא גם מעטפות אישיות כאלה. ולכן, למרות שהם לא דיברו מעולם, הדבר הזה הוא מספר הטלפון, אם אתם רוצים, של בוב, ואפשר להשתמש בו להצפין הודעות לבוב שרק בוב יכול לקרוא. וזה בדיוק מה שקורה כשאתם קונים באינטרנט. ואף אחד אחר לא יכול לשבור את זה. טוב, אז תנו לי רק שנייה לגשת לסיכום. אז לסכם את מה שראינו זה שאם אנחנו מניחים את ההנחות החישוביות האלה, כלומר שתיים, שאין כוח בלתי מוגבל לשחקנים שמשתתפים, כוח חישובי בלתי מוגבל, ומצד שני אנחנו מניחים שפירוק מספרים הוא בעיה קשה, מה שאנחנו לא יודעים אבל מאמינים, אז ניתן לבצע, לא, כמובן לא הסברתי מדוע, נתתי הרבה דוגמאות, אבל כמעט כל מטרה קריפטוגרפית שאתם יכולים לחשוב עליה. מסקנות חשובות זה שההנחה של מורכבות חישובים, של קושי חישובי חיונית כאן, זה מאוד מעניין שבעיות קשות, בעיות שקשות לחישוב זה בדרך כלל bad news, זה אומר שמשהו שאנחנו רוצים לעשות לא יכולים. בקריפטוגרפיה העובדה שלא יכולים לעשות משהו דווקא מאפשר לעשות דברים, למשל את כל המסחר האלקטרוני. זה מעניין גם שבכל התורה הזו התיאוריה הקדימה וגם אפשרה את המהפכה באינטרנט. אבל אני רוצה להדגיש רק למען הסדר הטוב, שזה שקיימת תיאוריה עוד לא הופך את המערכות שאתם משתמשים בהם, המימוש שלהם לפשוט. יש עוד מעבר ארוך
בין התיאוריה למעשה. ושאלה שמאוד חשוב לדון בה ולחשוב עליה, לא רק עבורנו, אלא עבור הבנקים והממשלות וכל מי שמשתמש במערכות האלה, זה מה יקרה אם מישהו מחר ימצא אלגוריתם יעיל לפירוק מספרים? הכל מבוסס על זה, הכל נשען על זה, והכל יקרוס, לפחות בצורה שהוא ממומש היום, אם פירוק לגורמים הוא קל. אני רוצה להגיד לכם שיש כמה חלופות, יש כמה בעיות מהסוג של הכנת חביתה כזה, בעיות חד-כיווניות, אבל יש לנו מעט מדי כאלה. ממש אפשר לספור על אצבעות של חצי יד. אז זה בעיה, לא שהם לא מנסים, מנסים במשך 30 שנה למצוא כאלה. ואחת הבעיות החשובות ביותר בתורת החישובים, זה אם אפשר לבסס קריפטוגרפיה על בעיות שנראות הרבה יותר קשות, כמו הבעיה של צביעת מפות בשלושה צבעים. בזה אני אסיים. תודה. תודה רבה. נעבור מיד לשאלות. מי שרוצה לעזוב, שיעזוב במהירות בבקשה, כי אנחנו רוצים להמשיך. איפה החבר'ה עם המיקרופונים כאן? מי שיש שאלה שירים את היד, אנחנו מיד מתחילים. אתה רוצה לשאול? כן, רבותיי. שם יש שאלה למעלה. הנה, מגיעים אליך עם המיקרופון. והנה, פה יש שאלה נוספת. רגע, תמתין למיקרופון שנייה, תביאו לו את המיקרופון בבקשה. כן. זה קצת הזכיר לי איזו הצגה של קוסם, שעושה כל מיני דברים, רואים תוצאות, אבל אף אחד לא מבין מה בעצם עשה, ואולי איזה קטע של אחיזת עיניים. אני לא מבין את הקשר בין המפה של שלושה צבעים לבין הפירוק לגורמים. דבר שני, אני למדתי פעם מתמטיקה, אמרו לי שכדי להוכיח משהו, צריכים להוכיח שהוא נכון בכל המקרים. לא שיש סיכוי אחד למיליון שיתפסו אותי שהוא לא נכון. ולכן, אותו אחד שרוצה להוכיח שהשיטה של הוכחה עם מידע אפס עובדת, הוא צריך להוכיח שאין שום מקרה, הוא צריך להראות, לא שמישהו יבדוק אותו, בוא נבדוק מקרה אחרי מקרה. הוא צריך להוכיח שלא יכול להיות מקרה שזה לא יעבוד. שתי השאלות שלך מצוין. עכשיו, שאלה טכנית. רגע, אולי אני אענה, כן. לפני שאני אשכח אותן. שאלת שתי שאלות ושתיהן מצוינות. השאלה הראשונה, איפה בעניין של ההוכחה אפס מידע של צביעת המפות, נכנס העניין של קושי של פירוק מספרים? התשובה היא במימוש המעטפות. אני... את הצבעים שאני צבעתי בהם את הארצות במפה, אני הכנסתי למעטפות. בשקפים זה נראה כמו מעטפות לבנות רגילות, אבל במימוש של זה, זה יבוצע על ידי מעטפות דיגיטליות, והן משתמשות בקושי של, מימוש, של פירוק מספרים. אוקיי, אז שם היכולת להכניס משהו למעטפה דיגיטלית, זאת אומרת, במקום להגיד לך, כאן יש צבע אדום, המעטפה הדיגיטלית פשוט מתרגמת את האדום הזה לאיזה מספר בין 100 ספרות, כן? שמקודד את האדום ואתה לא יכול לראות את זה. אז שם היה שימוש בקושי של פירוק מספרים. אז זו תשובה לשאלה הראשונה. שאלה שנייה היא מצוינת גם כן, מכיוון שהיא דנה בשאלה מה זה בכלל הוכחה. הוכחה מתמטית, בדיוק כמו שלימדו אותך במתמטיקה, ובדיוק כמו שהמתמטיקאים רוצים, זה אמור להיות דבר אבסולוטי. הוכחה של טענה היא הוכחה, האם היא מערכת הוכחה, זה לטענות נכונות, ההוכחה היא 100% full proof, ולהוכחות, ולטענות לא נכונות, פשוט אין הוכחה. אי אפשר, זה לא שברוב הסיכויים יתפסו אותי בשגיאה. אם הטענה לא נכונה, תמיד תהיה שגיאה שם. ובאמת, מערכת ההוכחה שאני תיארתי, שבה אפשר להוכיח הוכחות של אפס מידע, היא לא מושלמת. יש לה את הסיכוי הקטנטן הזה שאתה שולט עליו, אפשר להוריד אותו למשהו מספר קטן כרצונך, אבל יש סיכוי שמישהו ישכנע אותך בדבר לא נכון.
עכשיו, למה זה מעניין בכלל? מדוע הוכחות כאלה מעניינות? הם לא, בוודאי שמתמטיקאים לא היו רוצים הוכחות כאלה. התשובה היא שלא משתמשים בהוכחות כאלה לטענות מתמטיות מהסוג של השערת רימן. משתמשים בהם להוכחת טענות מתמטיות שקשורות למימוש של, של פרוטוקולים קריפטוגרפיים, שבהם אני טוען שאני הנה הכפלתי, אז בקיצור, שביצעתי במחשבים שונים שביצעו את חלקם באיזשהו פרוטוקול תקשורת בצורה הנכונה, פרוטוקולים שקשורים למסחר אלקטרוני וכן הלאה. הדברים האלה לא חייבים להיות נכונים ב-100%, הסיכוי של 1 לטריליון לא מטריד אף אחד בחיים האמיתיים, זה סיכוי גם שזה גם הרייז יפגעו בביטים ויהפכו אותם, זה סיכוי שהחברות יתמוטטו, זה סיכוי שלא יודע, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו מקבלים בחיים האמיתיים סיכויי שגיאה גדולים מזה כשאנחנו חוצים את הכביש. אז אנחנו מוכנים. אבל רגע, אני רק רוצה להוסיף דבר אחד. כבודה של ההוכחה המתמטית במקומה מונח, אני רוצה להעיר שהוכחות מתמטיות אמיתיות לטענות מתמטיות אמיתיות לא מתבצעות בצורה שהיית רוצה, הפורמלית, הלוגית, אלא אנשים כותבים מאמרים ובודקים אותם, והמאמרים האלה כתובים במילים ולא בסימנים לוגיים. היו הוכחות מתמטיות לטענות לא נכונות, שנחשבו כנכונות ואז התגלו בהם טעות. כלומר, גם במתמטיקה האידיאלית קיימות טעויות, אז זה לא מושלם, אבל זה הערה בצד. מה הקשר בין הטכנולוגיה שאתה הצגת לבין מושגים כמו שימוש בפולינומים או מפתח ציבורי ומפתח פרטי? זה השקף האחרון שראית, השקף על מעטפות אישיות, הוא בדיוק מה שנקרא שימוש במפתח ציבורי. המפתחות, המעטפות האישיות, זה מפתחות ציבוריים, זה קריפטוגרפיה של מפתח ציבורי. מה? טוב, אולי ניתן לעוד מישהו להכנה על זה. במקרה הזה לא משתמשים בפולינומים, יש גם שיטות דומות לזה, למעשה הנחות קצת שונות מפירוק לגורמים שמשתמשים בליפטיקרס, בפולינומים. כן. כן, אפשר להגיד שההוכחה של אפס מידע, זה בעצם, אתה מפסיק את ההוכחה על פי הרצון שלך שמה. משהו שמקביל לתורת הגבולות, אפסילון דלתא. שאתה אומר, אני הולך את לגבול הכי קטן, שאני יכול להגיע מיליארדית, ובזה אני מסתפק. אני יכול להגיד את הטענה הזאת? אני לא חושב שאני מבין אותה מספיק טוב. אני מנסה לנסח את זה אחרת. אני אומר שהאפס מידע זה לא משהו אבסולוטי שאתה מגיע אליו, אלא אתה מגיע עד כדי הסתברות... לא, אז עכשיו אני כן מבין את השאלה. האפס מידע הוא מוחלט. אין, וכמו שראית בעניין של צביעת מפות, הצד השני, הזה שמקבל את ההוכחה, לא לומד שום דבר אף פעם, בשום מקרה. הוא לא לומד שום דבר. מכיוון שכל מה שהוא מקבל, כן, זה זוג צבעים שונה, כל הזמן. מה שקורה בהסתברות נמוכה... אבל הוא בודק את זה 300 פעם. אחרי 300 פעם הוא משתכנע. לא, אבל לאיזה צורך זה היה? אז בואו נדגיש. הצורך הזה היה לא... כדי, לא למטרת האפס מידע, אלא כדי שלא יהיו טעויות, כדי שלא, אני לא אשכנע אותך בטענה לא נכונה. שם נכנס סיכוי השגיאה. סיכוי השגיאה נכנס רק בעובדה שאתה לא תשתכנע במשהו לא נכון. העניין של אפס מידע הוא מוחלט. אם היה לי צביעה, אתה לא תלמד מההוכחה הזו שום דבר. למה את זו שיש לי, אוקיי? אני רציתי לשאול, מהו אותו אחוז שגיאה מותר? זאת אומרת, איזו הסתברות בעצם מותרת בהוכחות האלה? הדבר תלוי בך לחלוטין. אם אתה רוצה הסתברות של 1 לביליון במפות כאלה, נגיד בסדר גודל כזה, אז אתה צריך לחזור על זה 300 פעם, על התהליך הזה. 300 פעם לבחור זוגות של מדינות. עכשיו, נניח שאתה רוצה, רק שנייה, אתה רוצה להוריד... אני אתן דוגמה, אם אני מזמין ספר באמזון, ויש לי שם את הקוד האישי שלי, כן. נכון? מה אחוז ההסתברות שמישהו אחר יגלה אותו? אוקיי, בפרוטוקול, לא, זה מצוין, אבל אני רוצה להבהיר שהוכחות אפס מידע, הן באמת יקרות ולא משתמשים בהן בפרוטוקולים שלך עם אמזון.
מה שמשתמשים בפרוטוקולים בינך לבין אמזון או בכלל במסחר אלקטרוני, זה במעטפות האישיות האלה שתיארתי, שהן מבוססות אותו דבר על הקושי של פירוק מספרים לגורמים, ובהם לא מתבצע זיהוי בצורה הזו, מתבצע רק הסתרה של מידע, הסתרה של מספר כרטיס האשראי שלך, ועל זה אין חזרות בכלל. למעשה משתמשים בפעם אחת, בראונד אחד של השימוש במעטפה דיגיטלית, כלומר שימוש בכפל שקשה להפוך אותו, ליצור מפתח פרטי בינך לבין אמזון, ואז מהמפתח פרטי הזה אפשר לנהל תקשורת ארוכה. כאילו מייצרים על ידי אותה מעטפה אישית ספר של מלחמה ושלום, שפרטי רק לך ואמזון לצורך הקנייה הזו, ואז עוברים על ידי זה לבעיה הקלאסית, כאילו מייצרים באופן מלאכותי את המצב הקלאסי שיש מידע משותף. מייצרים את זה על ידי פעם אחת בלי חזרות, ואין שם הוכחות אפס מידע בתוך הפרוטוקול הזה. אבי, לי שאלה אליך. כל פעם יש סיפורים על מישהו שהוכיח שפירוק הוא קל, היה סיפור עם זה שני הודים לפני שנה וכו'. איפה זה אומר הדבר הזה? כמה זה, יש איזו הערכה כמה באה באמת קשה או קלה? זה ממש מעניין. אתה מדבר עם מתמטיקאים, עם אנשי תורת המספרים, וחלקם לפחות אומרים, זה לא יכול להיות שזה קשה. שזה קשה. לא יכול להיות שזו בעיה קשה. היא בטוח טיפול בקרוב או טיפול... אין איזה פרמה שאמר פעם באיזשהו עולם שזה בעיה קלה ורק צריך למצוא אותה. זה מאוד מעניין גם כן, מכיוון שגאוס כתב בצורה מפורשת בדיסקוויציונס האריתמטיקה שלו, במגנום אופוס שלו, שהעובדה שפירוק מספרים שאין לנו אלגוריתם יעיל, הוא לא, הוא כמובן... חי לפני 300 שנה או יותר מ-200 שנה, הוא לא היה לו את המילים אלגוריתם יעיל או תוכנית מחשב יעילה, אבל כמו שאתה יודע, אנשי תורת המספרים מאז ומתמיד נאלצו לפרק מספרים ולהתעסקו עם מספרים ראשונים, והוא כתב את זה בצורה מאוד מפורשת כאתגר למתמטיקה קומיוניטי, לקהילה המתמטית, שאנחנו צריכים באופן דחוף אלגוריתם יעיל לפירוק מספרים. וזה ביזיון, פחות או יותר במילים שלו, שאנחנו עוד לא יודעים כזה. זה היה ב-1700 ומשהו. אנחנו עדיין לא יודעים. אני לא חושב שאף אחד יש... זה בכלל נכון, אני חושב, עם משפטים מתמטיים, שלפעמים קשה לקבל הערכה כמה הבעיה היא קשה ומתי יפתרו אותה. זה בוודאי היה נכון עם משפט פרמה, שחשב שיש לו איזה הערת שוליים שם. אני חושב שחשוב מאוד לחשוב על מה יקרה אם הבעיה הזו היא קלה. מכיוון שצריך להיערך לזה, מכיוון שהכלכלה העולמית תלויה בצורה מסיבית בהנחה הזו. אני לא יודע מי נערך ואם נערכים, אני רק מרבה לספר על זה לחבריי. טוב. סליחה? יש עוד כמה בעיות קשות לפתרון המחסנית שאפשר להכניס אותן? אז... כן, אז השאלה הייתה אם קיימות בעיות קשות אחרות, שאם זו תתפצח, נחליף. כמו שהערתי, יש מספר זעום, אולי 3, של בעיות אחרות במחסנית שאפשר להחליף. והם גם יאהבו בעיות, זאת אומרת, אם נגיד יודיעו את זה מחר, שמישהו גילה את זה, ויהיה צורך להחליף את המערכות הקיימות, שקיימות כמעט בכל מחשב בעולם, זה ייקח, אני חושב, חודשים. וכדי להפוך את זה באמת ליעיל ובאמת להכניס את זה, זה יהיה באג 2000 בקנה מידה הרבה יותר גדול, ואם מי שזוכר באג 2000, זה התכוננו לזה כמה שנים מראש, כי איכשהו ידעו מתי תגיע שנת 2000. כאן לא יודעים מתי יגיע מי שיפצח את הבעיה הזו, ואני חושב שבאמת כדאי... מה? כן, לא, זה בעיה גדולה ועובדים עליה ומנסים למצוא בעיות קשות נוספות מהסוג הזה, אבל... זה שימצא אותה לא יספר, בוודאי לא בטווח הקרוב. זה שאלה מצוינת אחרת, מה תעשה אם תגלה את האלגוריתם הזה? האם תפרסם אותה, תבקור אותה, למי תמכור אותה, או שפשוט תרד למחתרת כדי שלא... תהפך להיות אויב האנושות. אני חושב שנסיים פה, נודה לפרופסור ויקטור זוניגן.